תסתכלי, תראי שאת מגיעה לך באמת. לבד את יכולה. יפה, באת אליו מצוין. יפה. כל הכבוד. תביא לי עכשיו, אני אוציא אותו אני אחזיק את זה ואת מוציאה. אני מוציאה. את מוציאה. בואי רגע, אנחנו נחפש עכשיו עוד תפוח. בואי נראה, תגידי לי אם את רואה כאן על היי! תראי אותו? הצלחתי! איזה תפוח יפה, קדימה. בסלסה. לא. כל הכבוד! יפה מאוד.